אהלן, שלום. הגעתם לאקרו יוגה גיא שימשי. היום אנחנו נלמד ונדגים סרטון הדרכה למכונת כביסה שנקראת נינג'ה בק. זה כמו נינג'ה סטאר, אבל עובר דרך האחורה. בהתחלה אנחנו נראה את זה, אחר כך אנחנו נסביר, ניתן הרבה פרטים, הרבה דברים שתוכלו להשתמש בהם כדי להצליח את הנינג'ה, ובכלל, עקרונות שיעזרו לכם באקרו באופן כללי. תדגים איתי נופר. אז אנחנו נתחיל. בהתחלה אנחנו נדגים לכם את זה משני צדדים בצורה מהירה. ואותו דבר לצד השני. אתן לכם לראות את זה גם מהצד, כי הרבה פעמים דברים אפשר להבין אותם בסרטון דרך הצד ולא דרך קדימה. שתי זוויות מאוד עוזרות להבין את התרגיל. אינטנסיבי. אז כמו כל דבר, כשלומדים משהו, אנחנו רוצים לעשות אותו לאט ולפרק אותו. אני בהתחלה אפרק את הכניסה, ואז אני אסביר אותו לאט, ואז אם תרצו, תעשו אותו גם מהר. אז ההתחלה של זה, אפשר להתחיל נניח מבק. אני קורא לזה גשר בעברית. מאוד אכפת לי המונחים בעברית. כולם צוחקים עליי שאני קורא לכל המושגים באקרו בעברית. אז נתחיל עם גשר, לכי אחורה. כן, נותנים את הידיים. אני אראה את זה בסגנון, בצורה שלכם. אני לוקח את הרגל, מוציא אותה החוצה כמו לסייד, רגע, הבסיס מוציא את הרגל לסייד, ומחליק אותה למעלה. הרבה פעמים אנשים מוציאים רק את הרגל לסייד בלי להחליק. צריך ממש להחליק. ובשביל להחליק, רגע, בשביל להחליק אני צריך לכפוף את הרגל השנייה. רגל אחת כפופה, רגל אחת ישרה. ואז הפלייר לוקח את הרגל הצידה לבק ודוחף עם היד הזאת. נכון? ואז ממשיכים. נייס. וחוזרים לבק. לאט. אני שם את הרגל לבק על הגב ואגן אחד, והפלייר מעביר משקל כולו לרגל האחת. הרגל הזאת משתחררת. אני מניח את הרגל הזאת על האגן, היא מעבירה משקל בחזרה לרגל הזאת, ואז עוד פעם עוברת לרגל השנייה. בק, לאט, הולכת לבק, מעבירה משקל לרגל אחת. בכלל עיקרון מאוד חשוב באקרו. ברגע שאתם מרגישים רגל אחת, אתם עוברים אליה. הרגל השנייה נוגעת בכם, אתם מעבירים משקל לרגל השנייה, ובק. אוקיי. עכשיו, בשביל לעשות את זה ברציפות, היא הולכת לאט לבק, ותשימו לב, בשונה מנינג'ה סטאר, היא לוקחת את הרגל לאחור ולא למעלה. תקחי את הנינג'ה סטאר הרגיל, הרגל עולה מלמעלה לעטלף. ובנינג'ה בק, הרגל הולכת אחורה. כן, עצרי. אני מכופף את הרגל שמחזיקה אותה, ומיישר את הרגל השנייה, עושה פוינט, ומצמיד את העקבים אחת לשנייה. והיא עוברת. המעבר שלה הוא כזה, מפה היא צריכה לסובב את האגן, את הרגליים, ואז לעבור. ננסה קצת להראות מכאן את זה, את הנינג'ה, לתת הסברים מכאן. אז היא יורדת, עושה את הנינג'ה, הולכת לבק, רגל אחת, מרגישה את הרגל, מעבירה את כל המשקל לרגל אחת, רגל שנייה, ואז את הרגל הראשונה אני מוציא החוצה. נעשה את זה עכשיו בלי לדלג, זה שלב אחד. השלב השני זה אני מכופף את הרגל הזאת שמחזיקה אותה. הרגל השנייה נשארת ישרה בפוינט. אני מצמיד
את הרגליים כמה שיותר בשביל להדק אותה, היא עושה בק ותעצרי. אני כמעט רק על העקבים תופס אותה. אם אפשר גם, אני מחליק טיפה תוך כדי את כף רגל שלי על הירך שלה. היא עולה, מחליק, הופ, ומסתובבת. לאט. אני מכופף רגל אחת, עושה פוינט ברגל השנייה, לוחץ את הרגליים אחת לתוך השנייה, והיא מסתובבת. מאוד חשוב לעשות את הדברים לאט, רגוע, שקט, נעים. את רוצה להגיד משהו על התפקוד שלך? החשיבות הכי גדולה היא באמת לקחת את הרגליים כמה שיותר נמוכות ומקבילות לרצפה. זה עוד אמר. כן, לא למעלה. נכון. Okay. עכשיו, כדי להיות טוב באקרו ובתרגיל הזה בפרט, צריך לתרגל אותו לאט, מדויק, רגוע ונעים והרבה. ואז לעבור למהיר. הרבה פעמים אנשים בתחום, אני רואה אותם מנסים לעשות את הדברים מהר, וזה יוצא פחות טוב, וזה יוצא מתסכל, וזה לא מצליח, ואז עוברים לתרגיל הבא, כי זה לא הצליח. כל החוכמה זה לעבוד מדויק, ואם אני מרגיש שזה לא עובד לי, לעבוד רק על הנינג'ה בק, רק על הנינג'ה הרגיל. בסופו של דבר, הסוד הוא להתמיד ולתרגל. ולהבין שכל תרגול שאתם עושים לוקח אתכם עוד צעד אחד קדימה, בין אם אתם מרגישים את זה לבין אם לא. כל מה שאני אומר כרגע מן הסתם זה נכון לכל הדברים שקשורים לאקרו או אימון גופני בכלל. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שצפיתם בסרטון. בכלל, אם צפיתם איתו עד עכשיו, אז תעשו איזה לייק או תגובה שצפיתם בו עד הסוף, שאני אדע. הרבה פעמים מסקרן אותי לדעת אם האנשים בכלל צפו עד הסוף או רק ראו 10 שניות. בכל מקרה, גם אם ראיתם רק 10 שניות זה בסדר. אני הייתי אקרו יוגה גיא שימשי, יש לי קורסים, סדנאות, שיעורים אישיים, אתם יכולים לפנות אליי. נופר, הייתה תלמידה פעם, הפכה לשותפה של האקרו, ואני מקווה שתמשיכו ליהנות מהאקרו, ואני מקווה שניפגש, ואני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ונתראה בהמשך. ביי ביי.